ערב טוב. דיברנו פעם קודמת על הדרכים איך מגיעים לשמחה. אבל בעצם צריכים להבין מה זה השמחה בעצמה. כל דבר שאנחנו רוצים להשיג, אנחנו בעצם יודעים מה הדבר שאנחנו רוצים להשיג, אנחנו רק לא יודעים איך נגיע לזה. לדוגמה, אדם רוצה להגיע לאהבה. הוא רוצה לאהוב את השם, הוא רוצה לאהוב את התורה, לאהוב את הצדיקים. אז מה זה אהבה, אנחנו כולנו יודעים. אנחנו מרגישים את זה כל הזמן. אנחנו רק רוצים להגיע, לדעת איך להגיע לזה. ככה כל דבר, יראה, דבקות, זה דברים שאנחנו בעצם יודעים מה הם, אנחנו רק לא יודעים איך להגיע אליהם. אבל שמחה, בעצם אנחנו לא יודעים מה זה. מה זה שמחה? אז לפני שיודעים מה זה שמחה, אי אפשר לדבר על איך להגיע לשמחה. כי אנחנו עוד לא יודעים למה להגיע. אז שמחה זה חירות. כתוב בליקוטי מוהר"ן שהגלות, גלות השכינה, זה עצמות. גאולה זה שמחה. כתוב בפסוק כי בשמחה תצאו, שעם ישראל כשיהיה גאולה הם יצאו בשמחה. זאת אומרת, השם הנרדף לגלות זה עצבות, השם הנרדף לשמחה זה גאולה. בגלל ששמחה זה מציאות שאדם הוא בן חורין. כל ילד הוא שמח. כל אחד מאיתנו כשהיינו ילדים, היינו שמחים. למה ילד הוא שמח? תמיד שהוא הולך, הוא רץ, הוא מקפץ, הוא עליז. למה זה ככה? אבל שילד הוא לגמרי בן חורין. הוא משוחרר לגמרי, אין לו שום דאגות, אין לו שום טרדות, אין לו שום דברים שמטרידים אותו, אין לו שום בעיה. בגלל זה הוא כל הזמן משוחרר, הוא כל הזמן בן חורין, הוא כל הזמן שמח. מה שקורה, הילד הזה גודל, שזה בעצם אנחנו שהיינו ילדים פעם גדלנו, ולאט לאט מתחילים לדאוג. מתחילים להרגיש שאני צריך לדאוג לכל מיני דברים, אני צריך לסדר כל מיני דברים, יש לי עוד, יש לי אחריות, אני צריך להשיג כל מיני דברים. ואז לאט לאט אנחנו מתחילים לאבד את החירות ולהתחיל להיות משועבדים לעוד ועוד ועוד דברים, עד שזה פשוט חוסם אותנו ולא נותן לנו לגלות את הנקודה בפנים של החירות, של השמחה. עכשיו, החלק הזה מורכב משני דברים. יש שעבוד גשמי ויש שעבוד רוחני. שעבוד גשמי, כל העולם מכיר. עסוקים בלדאוג לכסף, לדאוג לכבוד, לדאוג לכל מיני הנאות, כל הזמן משועבדים למשהו, רצים אחרי משהו. ואז השעבוד הזה מכסה על החירות, מכסה על השחרור, ואי אפשר להגיש את השמחה. אז מה שמרגישים כל הזמן זה מועקה, זה כבדות, זה עצבות, שזה הכל שם נרדף של עבדות, של גלות. אבל לא רק בגשמיות, גם ברוחניות, אפילו אדם שכבר רוצה להיות יותר רוחני, רוצה יותר להתקרב לשם, רוצה יותר לעשות מצוות, הוא מרגיש מזה עול, הוא מרגיש אחריות. אני חייב להצליח ללמוד, אני חייב להצליח להתפלל, אני חייב להספיק מצוות שאני רוצה לעשות. אנחנו כל הזמן מנסים להגיע למשהו, אנחנו משועבדים לזה. והשעבוד הזה גם כן מכסה על החירות, מכסה על השמחה. לכן אנחנו לא יכולים להרגיש את השמחה שבעצם יוצאת בנו, שאנחנו יהודים, שאנחנו מקיימים מצוות, שאנחנו, יש לנו כל כך הרבה דברים טובים, לא יכולים להרגיש את זה. אז השלב הראשון שאדם רוצה להיות שמח, צריך לצאת מהעבדות. לצאת מהגלות שלו, מהשעבוד, לחפש את החירות. איך מגיעים לחירות? אז ברגע שאדם יודע שזה הכל דמיונות, אני ממילא לא יכול לדאוג לעצמי, אני לא יכול להשיג שום דבר כאני רוצה. לא כסף ולא כבוד ולא נאות, שום דבר אני לא יכול להשיג. הכל בהשגחה מלמעלה. מה שהשם רוצה שיהיה לי, יהיה לי. מה שהשם רוצה שלא יהיה לי, אז לא יהיה לי. זה לא תלוי בי. אז נכון, אני צריך להיות בן אדם, צריך להיות בן אדם נורמלי, לעשות השתדלות, לחפש דרכים איך להשיג את זה, אבל לא כי באמת אני יכול לעשות את זה, אלא כי ככה אמרו לי לעשות, ככה אני צריך לעשות.
כשאדם יודע את זה, כשאדם מכניס את זה פנימה ללב, והוא חי את זה באמת, אז נגמר הדאגות. זה לא דאגה שלי להשיג, זה לא דאגה שלי להצליח, זה לא דאגה שלי להגיע לשום מקום, אני ממילא לא יכול לעשות את זה. יש מישהו שעושה את זה בשבילי. אני צריך לעשות, אני אעשה, אבל בלי דאגות, בלי טרדות, בלי לחץ. זה בגשמיות, ואותו דבר ברוחניות. השם לא רוצה מאיתנו שנגיע לשום דבר, שאנחנו חייבים להספיק או להצליח או להגיע לאיזה משהו. השם רוצה שנעשה מה שאנחנו יכולים. אתה יכול עכשיו לעשות משהו טוב, לתת צדקה, לעשות מצווה, ללמוד איזה משהו, להתפלל קצת, תעשה את זה. אתה יכול ברגע הבא לעשות עוד משהו, תעשה גם את זה. אבל אין לי שום עול, שום דבר שאני חייב להגיע, להספיק, להצליח באיזה משהו. ממילא, כשאדם ידע את זה, אז נגמר. אין לי דאגות, אין לי תרדות, אין לי עול, אין לי אחריות. אני בסך הכל שליח של השם, לעשות מה שאני יכול, בין בגשמיות, בין ברוחניות. אז זה לא קל. אבל זה הדרך להגיע לשמחה, צריך לקלף שכבות של דאגות, של תרדות, של אחריות, של עול, ולהשתחרר, להשתחרר, להשתחרר, עד שנגלה את הנקודה של החירות, שזה הנקודה של הגאולה של השכינה, שזה השמחה בעצמה. שמחה לא צריך להגיע ממקום חיצוני. זה לא יין או הנאות או שאר דברים. שמחה זה משהו שנמצא בפנים, הוא רק מכוסה. צריך לגלות אותו, להוריד את כל הדברים שמשעבדים אותנו, ולהיות בן חורין. בן חורין זה שמח, לחזור להיות ילדים, כי זה מה שאנחנו באמת. אנחנו ילדים שיודעים יותר דברים, יודעים מה צריך לעשות, יודעים איך לעשות, אבל לא בשביל להרגיש מזה עול ואחריות ושיעבוד, זה משהו מעיק. אפשר להמשיך להיות ילדים שמחים, ולעשות כל הדברים הטובים שצריכים לעשות.